היום אני אראה לכם איך ממלאים סבון בדרך הישנה. אתם ניגשים לג'ריקן הכחול הגדול שרשום עליו סבון למקרצפת על השולחן בדרך כלל. שימו לב שאתם משתמשים בו ולא במסיר שומן, כי זה יכול לדפוק את המכונה. אז מה שאני עושה, אני ממלא רבע מהג'ריקן הזה שנמצא בתוך המכונה. אני מגיע עד לאיפה שרשום 25 GAL, חצי, זה רבע גלון. שנייה, אני אראה לכם, רגע. אני ממלא. עד שאני מגיע פה לרבע מכל עם סבון, הסבון הזה. השאר אני ממלא במים, סוגר ומחזיר למכונה, כמו שאתם מכירים.